אז ככה מנקים את האירובוט, מוציאים את זה, באים לפח בזהירות, פותחים, מוציאים את כל הרווק. אפשר לעשות את זה עם כפפות, עדיף. רואים שנקי פה. גם את הפילטר לנקות, אז מוציאים אותו מפה בעדינות. פותחים פה, מנקים ומחזירים את זה. בודקים שזה יושב טוב. ומחזירים את זה לכאן. סוגרים, ואז עוברים לפה. פותחים את החלק הזה. אם יש איזה שערות מנקים, מוציאים את החלק הזה. ככל שיש יותר שערות, אז קשה להוריד את זה עם היד, אז פשוט גוזרים אותם בזהירות. מוציאים את כל השערות, גם פה מתפסים שערות ומוציאים אותם. פחות או יותר מנקים את זה מכל השערות. ואפשר להחזיר. בודקים שזה יושב טוב, סוגרים את הקליפסים כמו שצריך. וגם את אלה מוציאים פעם לפעמים יש עליהם שערות, ובודקים שמחזירים אותם כמו שצריך. גם את השני אותו דבר, וזהו, מחזירים ומחזירים את האירובוט להטענה. השני כסופים שלו יושבים פה על השני כסופים. ואז רואים את האור מהבהב ברגע שמחזירים. זהו.